התופעה, בת צעירות וצעירים. הקהילה הערבית ביפו החלו לעזוב את העיר, לא רק בגלל יוקר המחיה, אלא בגלל היעדר האמונה שמשפחה ערבייה יכולה לגדל משפחה באופן בטוח ביפו. כי הרי במשך 3 עשורים האחרונים, תופעת הפשיעה המאורגנת התחזקה בעיר, עד להפגיש שאין משפחה שלא איבדה בן או בת עם כלי רצח. ככה שחשוב לציין שתופעה זו אינה חדשה, אלא מדובר בתהליך שרק החריף, לנקודה בו התושבים לא יכולים עוד. אוכל לעמוד פה ולתת הסברים, אך הדברים הידרדרו למצב, בוקר קיבלנו את המציאות הזו כדבר נורמלי. אך לפני, לדעתי חשוב להכיר את המספרים. אותם מספרים שמנצגים את האבסורדיות של המציאות בה אנחנו חיים. מכובדיי הנכבדים, הקהילה ביפו מונה פחות מ-4% מהתושבות והתושבים בעיר. כלומר, אם נעשה פילוח ונוציא מתוך המשוואה את הילדים, את הקשישים ואלו הרשומים בעיר אשר לא מתגוררים בה, נמצא שהמספר זה הינו עוד יותר זעיר. עם זאת, נוצרה שגרה בה מדי שנה בממוצע ביפו יש בין 3 ל-4 מקרי רצח. כדי להבין לעומק את הנתון הזה, הסטטיסטיקה לגבי תל אביב הינה שלכל 100,000 איש יש 5 מקרי רצח. כלומר, למרות שאנחנו 4% מהאוכלוסייה, שיעורי מקרי הרצח הם בין 30% ל-20% כל שנה. נתון נוסף הוא שמרבית החברה הערבית גרים בסך הכל בשתי שכונות, מה בין רחוב שדרות ירושלים, שכונת אבן עזרא, לרחוב קדם, שכונת אל-עג'מי. עם זאת, מרתק לראות כיצד במרחקים של כמה קילומטרים בודדים את ההבדלים ברמת הביטחון האישי בין אלו שמתגוררים ברחוב רוטשילד לבין אלו שגרים ברחוב יפת. מכובדיי, איני פה בכדי להאשים. למען האמת, איני מעוניין במאבקים פוליטיים. כן, המציאות ביפו היא שהגענו לנקודה בה דמנו מותר. דמו של כל מנהיג, מנהלת בית ספר, ואיש דת, וכל אזרח מותר. ואין מי שיגן עלינו. ואין מילים שיכולים לתאר את ההרגשה, בו אנו מסתכלים על איך הקהילה שלנו מתפרקת. ואין ביכולתנו לעשות דבר. כפי שאין מילים שיכולות לתאר כיצד בתוך הקהילה הערבית זה הפך להיות נורמטיבי שאיבדנו חברים ובני משפחה חפים מפשע. איך לתאר את מקרי האלימות שבני גילי עברנו בעיר כעוד שגרה? או אפילו לתאר את הלחץ המתמיד של האמהות שלנו שמתקשרות אלינו באמצע הלילה כל פעם ששומעות יריות ורוצות לוודא שהבן שלהם לא נרצח בטעות. אך גם אין מילים לתאר את הציניות שנשמעת, שמאשימת הקהילה הערבית למצב בו אנו נמצאים, ואף מפצירים בנו לקחת את החוק לידיים. ציניות שמסרבת להבין את האחריות של המדינה כלפינו בלי קשר לזהותנו או עמדתנו הפוליטיות. ציניות שמתעלמת מעמוד תווך של המדינה המודרנית במחויבותה לשלום וביטחון אזרחיה. מחויבות שאינה מותנית בדבר. שלא יהיה ספק בעניין, אני מתנגד בכל תוקף של שווים את החוק לידיים. אבל אני לא מקבל את הטענה שחוזרת על עצמה גם בערוצי התקשורת, שהמדינה צריכה לעשות משהו בנידון כי זה יגלוש לחברה היהודית. חבריי, עם כל הכבוד, ישנה מחויבות מוסרית לחברה הערבית בשל עצמה, ואין שום צורך בהצדקה שזה יכול להשפיע על היהודים. הלוואי יכולת לעמוד פה ולהגיד לכם מה הדבר שצריך לעשות בכדי לחזק את תחושת הביטחון האישי של התושבות והתושבים ביפו. לצערי אנחנו עדיין לא שם. ועוד לפני שמתקבלות החלטות ביורוקרטיות, אני עומד פה היום בבקשה שתשמעו ותכירו בעוול שנקרא לחברה הערבית. כיצד חברה שלמה עוברת טראומה אחר טראומה במשך עשורים ואף אחד לא עושה דבר מעניין ולא מצליח לשאול האם יש פה משהו לא הגיוני. המדינה נכשלה כישלון חרוץ בכל הנוגע לאלימות בחברה הערבית מהצפון לדרום, ובמקום להכיר בהשלכות הפשיעה והאלימות על החברה הערבית, עדיין מצמדים באותן תפיסות עולם שמאמינות שניתן לפתור זאת בעוד תחנת משטרה.
ועוד כוח, ומסרבים להבין את החשיבות בבניית אמון הדדי בינם לבין החברה הערבית. כי רק ככה ניתן לקדם פתרונות לביטחון. ביטחון אישי בכל העת. לשם כך רוצה להציע שהגיע הזמן שהעירייה תרים את הכפפה ותפעל איפה שהמדינה נכשלה. ולא עם עוד אכיפה ודוחות, אלא בכדי לקדם תפיסה אחרת. באה עיריית תל אביב יפו מתחילה לחשוב באופן יותר הוליסטי ומשלים על השלכות הפשיעה בחברה הערבית. ואף פועלת במישורים הרגשיים, החינוכיים, וניצול הכלים העירוניים בכדי להציג מודל יותר טוב מזה הקיים שפועל לשיקום החברה הערבית. אבקש שנתחיל לשנות הטרמינולוגיה ותפיסי החשיבה כלפי החברה הערבית, ונשמע מאותם מנהיגות ומנהיגים, מנהלי בתי ספר ואנשי דת על הדרכים שלמרות החילוקי דעות בינינו, נוכל לקדם מרחב יותר פתוח. אני מבין שהדבר ייקח זמן, אך עדיין, עצם הצהרת הכוונות וניצול המשאבים הקיימים ישדר לחברה הערבית שאנחנו לא שקופים. וכן, יש מי שמאמין שמגיע לנו לחיות בביטחון. לשם כך, רוצה להציע קיום דיון בהנהלת העירייה בהקדם האפשרי סביב הנושא ובחינת דרכים בין העירייה כן יכולה לתרום והקהילה כן יכולה לשתף פעולה בבניית מציאות יותר טובה. תודה. תודה רבה, עבד. נושא בהחלט חשוב. אדוני ראש העיר.